ועכשיו אנחנו רואים את המלחמה הזאת של רימונים, מטעני חבלה, הצתות, פגיעה ברחבי הארץ. טוב, עורך דין יניב שגב, בוקר טוב. בוקר. מה, אתה יודע, יושב האזרח עכשיו בבית, שותה את הקפה של יום שישי בבוקר ומסתכל מסביב ואומר מתי יעוף עליי רימון. פשוט ככה, אגב, יולן תיארה את זה בצורה שאין טוב ממנה. אני אומר לך שגם ליד הבית שלי, פיזית, 200 מטר ליד הבית נזרק בשבוע שעבר רימון או שניים אפילו. ויש... אתה יודע, רגע, אתה יודע למי זרקו את הרימון ולמה? אני יודע למי ואני יכול לנחש למה, אבל עוד פעם, זה הכל השערות שלי. ואני אגיד לך, יש הלימה מוחלטת בין האכיפה וההרתעה לבין התעוזה, ויותר נכון במקרה הזה חוסר האכיפה וחוסר ההרתעה לבין התעוזה של ארגוני הפשיעה. אמרה הגברת שיושבת אצלכם באולפן שהיא לא תחזור לביתה, ואז מה? מסתבר שחצי מתושבי המרכז צריכים לעזוב את ביתם, אבל זה לא יעזור. עד שהמשטרה שלנו לא תעבוד בצורה קשה יותר, מערכת בתי המשפט לא תאכוף ותטיל עונשים כבדים יותר על המבצעים שממילא קשה לתפוס אותם, זה לא יירגע. וכמו שאמרה יולן, יש ככל הנראה סכסוך בין שני מגה ארגוני פשיעה. צריך לעשות שם עבודת שורש, מה שנקרא, ולטפל בסכסוך הזה מיסודו, ואחרת העניינים לא יירגעו ולא ייפטרו עד אשר המבצעים ושולחיהם ייתפסו. מעבר לכך, אני בספק אם המזל ימשיך לקרות ואזרחים חפים מפשע לא ייפגעו. אני יכול לומר לך שהבית שאליו נזרק הרימון, שנמצא 200-300 מטר מהבית שלי, הוא סמוך לבית ספר חטיבה שבו אפילו לומדת הבת שלי, במזל רב, לא נפגעים שם האזרחים, לא נפגעים שם הילדים, והדברים האלה קורים מדי מספר חודשים. אבל זה קורה, אבל אתה אומר שזה קורה סמוך לבית שלך, יניב. קצת תכניס אותנו, אתה יודע, חוץ מעורך דין, אתה גם אבא, יש ילדים שם, יש אישה, כלומר, קצת לתחושות שלכם כשזה קורה מתחת לבית. זה נורא, כי ברגע שמתפוצץ רימון, ולא מדובר במלחמה לצורך העניין עם איראן, או מלחמה עם טילים שמגיעים מעזה וכו', אבל מתפוצץ רימון, והוא רימון רסס. לדברים האלה יש משמעויות שהן בלתי ניתנות לשיעור, כאשר ילדים, ממש ילדים, חוצים את הכביש, את הדרך לשם, לבית הספר, ומדובר על מרחק של 100 מטר משער של בית ספר שהוא חטיבת ביניים, ואני לא צריך להסביר לכם על מה מדובר. הרי הורים, ילדים, הולכים שם במדרכה, ופתאום מגיעים רוכבי אופנוע, ומטילים שם רימוני רסס. המשמעויות ברורות, ובנוסף, השכנים שגרים ממש בסמוך לבית שלעברו נזרקו הרימונים, שלא לדבר על היום-יום, כשאתם עוברים שם, אתם חושבים שמדובר באיזשהו מבצר צבאי, עם כל המצלמות ואנשי האבטחה שעומדים בחוץ וכולי. לא נעים, לא נוח, אבל כנראה שהחוק מאפשר את זה במדינת ישראל, וזה המצב. כן, אז תודה על הדברים האלה. צורי, שמע, אני מחזיר אותך 23 שנים אחורה, פיגוע פלילי נגד זאב אוזן של 3 אזרחים נהרגים רחוב יהודה הלוי בתל אביב, והמשטרה מבינה שנחצו כל הקווים, נכנסת, באים עם